שלום, שיעור שלישי לקראת פסח, כשרות, תרופות וכל מיני מוצרים אחרים. נפתח בתרופות, האם תרופה צריכה להיות כשרה לפסח? ובכן, אני לא רוצה לדבר על מצבים של סכנה. כשיש סכנה או ספק סכנה, אסור אפילו לשאול את הרב, פשוט להשתמש במה שיש, גם אם זה תרופה שיש בה רכיבי חמץ. אנחנו מדברים על מצבים שיש זמן ויש שהות ואין בהילות. ובכן, הכלל הוא כזה, כל דבר שאתה לא מכניס לפה, לא צריך כשרות לפסח. משחות וקרם עם טיפות עיניים ואוזניים, לא צריך כשרות לפסח. הדבר השני, כדורים שבולעים אותם. אין בהם טעם, לא לועסים אותם, אין כאן דרך אכילה רגילה, ולכן הם לא חייבים כשרות לפסח. וגם לא בכל השנה, וכי בכל השנה אנחנו רואים על האקמול סימן כשרות. החלק השלישי והמורכב הוא תרופות עם טעם, סירופים, כל מיני דברים שמוצצים או לועסים לילדים, לפעמים למבוגרים. פה ציפו את התרופה בסוג של מאכל. צריך לכתחילה לראות שהתרופה הזאת היא כשרה לפסח. אפשר להיעזר באתר של קופת חולים כללית שמעדכן כל שנה את רשימת התרופות הכשרות. אם התרופה שלך לא נמצאת ברשימה, אתה יכול להתייעץ עם הרופא שלך אם יש תחליף בן דוד של אותה תרופה מחברה אחרת שכן כלול ברשימה. בכל אופן, אם אתה צריך לקחת את התרופה ואין לה תחליף אחר, מותר לך לקחת אותה. אני אתן דוגמה, ויטמין E וויטמין C יש בהם בדרך כלל רכיבי חמץ, וכך גם בשמן נבט החיטה. אז לחפש תחליפים מראש. מה הדין של קמח? האם אפשר להשאיר אותו בבית, בארון של מכירת חמץ, או שצריך לבאר אותו? לכאורה, איך הוא יכול להיות חמץ? הרי עוד לא שמו עליו מים, הוא לא הפך לבצק שתופח ב-18 דקות. ובכן, ההלכה קובעת שגם אם הרטיבו את הגרעינים של החיטה, יכול להיות תהליך של החמצה. והיום מקובל להכין קמח רק אחרי שהרטיבו את הגרעינים של הקמח. לכן את המצות מכינים מקמח מיוחד, שלא ישרו אותו במים. למעשה, הקמח הוא אולי בסוג של ספק חמץ, ולכן אין להשתמש בו בפסח, אבל לדעתנו אין צורך לזרוק אותו, אפשר לשים אותו בארון של מכירת חמץ. מה לגבי שמרים שמטפיחים את העיסה? האם זה לא שיעור? לא, זה לא חמץ. השיעור זה באמת חמץ שמחמיץ אחרים. השמרים שמוכרים היום בחנויות עשויים בכלל מסוג של פטריות, ולכן הם לא חמץ. מצד שני, כמו שלמדנו, אי אפשר להשתמש בהם בפסח אם אין עליהם כשרות לפסח, ולכן צריך לשים אותם בארון. יש משחק שנקרא בר בצק, סוג של פלסטלינה. בגלל שהוא עשוי מבצק, הוא ספק חמץ, וצריך לסגור אותו בתוך הארון של מכירת חמץ. לגבי מאכל של בעלי חיים, אולי יבוא אדם ויחשוב, הרי הוא לא ראוי לאכילה ואני לא אוכל אותו. התשובה היא שאסור להשאיר אותו בבית, אפשר למכור אותו במכירת חמץ. למה? כי התורה אמרה בל יימצא, שלא יהיה אצלך חמץ בבית. וחוץ מזה, חמץ הוא חמור והוא אסור גם בהנאה. אם הכלב שלי נהנה מחמץ, אני עובר על איסור. ולכן צריך להשיג תחליפים קשרים לפסח, ויש היום. יוצא דופן זה מאזון לדגים, שיש פוסקים דוגמת האור לציון שהתירו להשתמש בו כי הטעם שלו פגום ביותר. שלנו יום נפלא ובשורות שמחות וטובות.